אידיאלי, זה אין צורך לשנות פוזיציה, זה אומר שאתה במנוחה. מנוחה זה כמו אתה, התודעה מתכנסת ונחה למצב הכי טבעי, מתמזגת לתוך עצמך. שבהתחלה התחושה שאתה נמצא ברקע, רק לאט לאט זה מתחיל כמו להתגלות, ואז זה, הוא אין לו, הוא חלל, הוא נמצא, אין לו, זה לא כמו מימד אחד. זה רק התחושה בהתחלה שזה, שאתה באחורה ברקע. אז המנוחה היא להיות במצב הכי נינוח. מה שקורה, התודעה יכולה להיות אפופה או לא מספיק חדה. ואז ברגע שאתה משנה, האדם משנה פוזיציה שהמרכז לא נשען, זה אומר החלק הזה לא נשען, אז או יושב על הקצה של כיסא, כן? או יושב לוטוס, כרגע אצלה הוא לא נשען. ועוד אופציה שאנחנו אפשר ליישם זה לעמוד, שזה נקרא standing meditation, שגם במצב הזה המרכז עובד, כן? אז ברגע שהמרכז עובד, בעצם מה שקורה, האנרגיה בגוף זורמת, והיא מעוררת יותר את התודעה שהיא תהיה יותר חדה, זה הכל. נוכחות, כן, כן, יותר נוכחות. כן, זה מאפשר יותר נוכחות. אם אתה חווה את עצמך, אז אתה, זה לא נדרש באמת. אז זה מעין משחק, גם היום הייתה לי שיחה בסקייפ עם מישהו ושיתפתי, יש שתי נקודות מבט. בנקודת מבט כשאתה חווה את עצמך, שזה בעצם חקירה לתוך עצמך שהיא לא מנטלי, זה מיקוד תשומת הלב על ההוויה שלא משתנה, זה נוכחות שקטה, שהיא בעצם עצמך, והיעדר תשומת לב לשום מחשבה שמופיעה. למרות שעדיין יכולה להופיע. כן, המחשבות יופיעו, רק מה אתה לא יהיה אף אחד ש... כן, לא יהיה אף אחד שיתעניין בהם, זה אומר, אתה לא ממש תהיה מודע למחשבות. כי ברגע שאתה שם לב איזה מחשבה, אם המחשבה היא יותר חומר, אובייקטיבית, ישר תגנוב את תשומת הלב ואתה נכנס לתוך חלום. כן? זה נקודת מבט אחת. נקודת מבט שנייה זה כתוצאה מהרגל, התודעה, המחשבות מופיעות ויש הזדהות עם המחשבות. במקום הזה נדרשת עבודה. הבדלה, חקירה, שאלת שאלות, מיקוד התודעה שהיא תהיה יותר מכונסת. כן? ההבדלה יכולה להיות, אני אתן דוגמה, מופיעות מחשבות ואתה מזהה כבר שאתה מזוהה איתם. איך זה כשאתה מתחיל להיות מעורב בחשיבה כאילו, שאז? או שאתה בכלל אחרי זה קלטת שאתה היית לקוט בתוך חלום. כן. כן? זה, יש לזה נואנסים. כן. ברגע שיש את הזיהוי הזה, אז צורה של הבדנה יכולה להיות, המחשבות זה לא אני. מי שאני, הנני מעבר למחשבה אני. אז זה כמו ההצרה של מי שאתה, היא כמו חץ שמפנה חזרה את תשומת הלב מה המילה בעברית? זה יהיה to rest, או לסגת, או לנוח לתוך ה... זה כמו אתה נופל, התודעה נופלת לתוך עצמך. רק אנחנו לא מדברים פה פיזית, נכון? כי זה הכל, זה רק האטנשן, הוא withdraw. אבל כן יש משהו פיזי שאני הרבה פעמים חובה, שאם פתאום אני נכנסת עמוק, אז כאילו, אני כן מרגישה כאילו אני נופלת נכון, אחורה כזה. נכון, כי זה אנרגטי, נסיגה, זה נסיגה. רק זה בגלל, זה תחושה שאחרי זה נעלמת. זה אומר כי הייתה ממש יציאה לתוך חלום. לפני? כן. אז ההתכנסות היא
לא, אבל הרגשתי יותר דרסטי. ממש, למשל, התחלנו לשבת, ואחרי כמה שניות פשוט הרגשתי כמו אנרגיה כזאת, לא יודעת מה, ואז כאילו הרגשתי שאני שוקעת כזה. נכון, כי עוד פעם הייתה יציאה. כל פעם שמרגישים חזק את האנרגיה, withdraw, זה אומר, לפני זה, היא לא הייתה, היא הייתה בכיוון החוצה. לפני זה לא הייתי במדיטציה, איך שהתחלתי זה, אז כנראה ש... אוקיי, העניין תתחילו ליישם את ה... להפנות את תשומת הלב בכל הזדמנות שיש לעצמכם. עכשיו, בהתחלה זה נראה שהתודעה מפנה את תשומת הלב לעצמכם. רק אתם תכירו בעובדה שהעצמי בעצם מתעורר לעצמו. העצמי שם את תשומת הלב על עצמו כי כל כולו מודע רק לעצמו. אז מה שקרה, נשרה התעניינות במחשבה ויש יותר התעניינות במרווחים בין המחשבות. וככל שיש יותר התעניינות במרווחים האלה, זה אומר העצמי, שזה אתם, מתעורר על עצמו. אז זה מתעתע כי זה יש אז תחושה או אשליה שלפני זו היה רדום. לא, רק בגלל שהתשומת לב הייתה לגמרי שקוע בתוך המחשבות, כאילו הם האמת, אז זה כיסה. על התחושה של עצמך, ולא הייתה ידיעה עצמית שאתה עצמך. Okay? אז שתי נקודות מבט, ברגע שאתה חווה את עצמך, אז אין תנועה. יכולה להיות תנועה של תשומת לב, החוצה ופנימה, החוצה ופנימה, זה או לחושים, או לתחושות, או לראייה, או למחשבה, ותנוח, ויכול להיות מצב שיש כבר הזדהות עם המחשבות, ואז מהמקום הזה, בנקודת מבט הזאת, נדרשת עבודה. מצב של מנוחה, מצב של עבודה, כן? וגם בהתחלה, המנוחה דורשת ריכוז מאוד אינטנסיבי, רק אפילו זה נעלם. כי זה בעצם עוד משהו, זה כמו שאריות של התודעה שממקדים או מתמגנטים להוויה. גם זה מתמוסס, ואז באמת יש חוויה של מנוחה בלי שום, בלי... זה מנוחה מלאה. אחד הדברים שאני מרגיש שאני מנסה להיות נוחה, אז אני מרגיש סוג של אנרגיה של לחץ בגוף, סוג של אנרגיה מאוד חזקה שיכולה לפעמים להיות סוג של מתח, ואז כל שאני ממשיך אז זה הופך, המתח הופך להיות איזו אנרגיה מאוד חזקה בגוף. זאת אומרת, אני מרגיש תחושה חזקה בגוף, אני לא מרגיש... ואני יכול לזהות את המקום היותר שקט, היותר ריק. התחושה החזקה בגוף זה רק בגלל שהתודעה יותר חדה. יש יותר ערנות, שדרך אגב, התחושה הזאת היא בעצם גם סוג של כיסוי. למה? כי היא מושכת את תשומת הלב. רק מה? היא יכולה להיות גם עוגן. עוגן בזה שהיא ממקדים את תשומת הלב בה, אז התודעה לא בורחת לעבר ולא נודדת לעתיד. אז זה נקודת כניסה. בסדר? אוקיי, אז נחזור לפוזיציה. עוד שאלה אחת. בסדר. הפוזיציה יכולה להיות על הקצה, אשר לא נשען. אפשר לשבת נמוך, לא נשען, אפשר לעמוד. עוד שאלה אחת, איזה יום שקצת הסברת לי ואני לא כל כך זוכרת איך למקד גם פנימה, כאילו להסתכל כאילו על זה שצופה.
אני אנחת. וזה מאוד עזר לי, אבל אני לא זוכרת לך. רגע, אני אזכר. שאני אשמע טוב. אני אנחה. ואז אולי... אפשר להיות עם עיניים פתוחות, עיניים סגורות.